הרב נפתלי רוטנברג, שלום רב. שלום וברכה. ותודה על האירוח אצלך בבית. תמיד כבוד גדול בשבילנו. אתה יודע שאני עוסק בהתחדשות הלשון הארמית, ורציתי לשאול אותך, מהניסיון העשיר שלך, הן ברבנות והן באקדמיה, איפה פוגשת אותך הלשון הארמית? גם ברמה האינטלקטואלית, אבל גם ברמה של זהות אישית וקולקטיבית. קודם כל, אני חושב שבכלל, זה לא עניין איפה פוגשת אותי אישית, בכלל הנושא של הלשון הארמית חיה, היא חיה בתוכנו ואנחנו לא מודעים לה. כן, אתה מכיר בטח את הבדיחה שאחד עוצר מונית ואומר לנהג, צפרה טבעה, אז הוא אומר לו, אין מקום כזה בירושלים. אז אנחנו חיים, העברית קודם כל, כולל העברית המודרנית, רוויה ארמית. כן. ולכן אני אומר, אתה לא בונה כאן יש מאין במפעל העצום והחשוב שלך, אלא יש לך תשתית תרבותית עמוקה לזה. אצלי באופן אישי זה כמובן מתחיל מהלימודים בבית הספר, בישיבות, שרוב הלימוד, רוב הטקסט הוא טקסט ארמי, וגם כשהוא טקסט עברי הוא כמו שאמרתי קודם, אבל רווי מאוד ארמית. כלומר, המושגים ההלכתיים הבסיסיים ביותר הם ארמיים, הכל נעשה כאן בארמית, וזה ארמית חיה, זאת ארמית שדיברו בה בפירוש בבבל. בתלמוד הירושלמי קצת פחות חיה בגלל הנושא של העריכות שהיה צריך לגמור אותו וזה לא נגמר, וכמובן זה שונה לחלוטין בספר הזוהר, אבל אם באמת תיקח את הספרות היהודית הקנונית, המדרש, התלמודים, ספר הזוהר וכן הלאה, אז אנחנו, התשתית שלנו, התשתית התרבותית היא ארמית. איך ניתן להסביר את העובדה באמת היוצאת דופן, שדווקא בצמתים הכי דרמטיים שלנו, אנחנו משתמשים בארמית? כאשר מתחתנים, כתובה. כאשר מתים, לא עלינו, קדיש. כאשר ניגשים ליום המקודש ביותר בלוח השנה העברי, פותחים בכל נדרה. למה דווקא שם? עובדה היסטורית. ארמית הייתה השפה המדוברת. כלומר, אנשים קראו את לשון הקודש, אבל ארמית, ברוב המרחבים היהודיים, כן? לאורך הים התיכון, וכמובן עד גבול הודו, שישבו שם יהודים מפוזרים כבר מסוף תקופת בית ראשון, לפני החורבן, כן, דיברו ארמית, וכמובן שאחרי חורבן בית שני, בכלל הארמית הייתה השפה המקובלת, התשתיתית וכו', ולכן גם בתפילה כמובן משולבים קטעי ארמית במקומות שרוצים שכולם יבינו, כן, וכו'. היום זה הפך להיות להפך, ולכן אחרת לא הייתה לך, לא היה לך אתגר כל כך גדול, אתה מבין, האתגר שלך הוא זה שהנה זה נמצא, זה אצלנו בתרבות, אין ספר, אין שיר של משורר חדש או משוררת צעירה היום שלא טבול בערבית. אז זה הדבר. הידעת שיש עדיין אנשים חיים ופועלים ששפת האם שלהם היא ערמית? אתה מודע לזה? כמה אתה... קודם כל, אני מודע לכך שיש דוברי ארמית, לא יהודים, כלומר, יש עמים דוברי ארמית, מכל מיני סיבות פוליטיות, מאחר מדובר בעמים שלא הוקרה להם מדינה. אז דיברנו על כך שיש עדיין דוברי ארמית בינינו, ודיברת אתה על עמים אחרים שדוברי ארמית. כן, אז יצא לי, מאחר והעמים האלה, רבים מהם נאלצו להתפזר בעולם בגלל רדיפות, ברדיפות בצפון סוריה, בעיראק, במקומות כאלה, בחלקים מאיראן, מפרס, אז יצא לי לראות אותם בפזורות שלהם באירופה, באנגליה ובארצות הברית, ולפגוש אותם, ושהם שמעו שאני יהודי, הם התלהבו מאוד, ממש התלהבו, ושהם שמעו שאני מבין פחות או יותר את הארמית שלהם, ניסיתי, כי הגמרא לא נתנה לי, התלמוד לא נתן לי ארמית מדוברת, אבל התחלנו להחליף ברכות ואת המינימום, שזה בסיס נפלא, זה מרגש מאוד, וקודם כל נאחל שהעמים האלה יהיה להם שלום, ושפחות רדיפות, כי עד היום הם נרדפים, אנחנו לא מודעים לזה. קוראים לעמים האלה העם האשורי והעם הארמי יש גם. כן, כן.
כן, אבל עדיין יש יהודים שמדברים נכון. בשפה הזו. האם נראה לך חשוב שמדינת ישראל, וגם מערכת החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי, ישקיעו מאמץ מסוים בהנחלת השפה הזו לדורות הבאים? אני אשווה את זה, כלומר, שום דבר לא צריך לבוא על חשבון מאמץ אחר, אבל ההשוואה היא רק לצורך ההבנה למה חשוב מאוד להשקיע באחיית הארמית ובמודעות לארמית ובשימוש בארמית. אז אני אגיד דבר כזה. היום לא צריך להסביר יותר מדי למה צריך להשקיע בשימור הלדינו, או בשפה שכולם הספידו אותם, אמרו שהיא תיעלם לגמרי, וזה היידיש. אבל תראו, אלה שפות יהודיות או ז'רגונים יהודיים, שיהודים במקומות מסוימים, ובכל מקום היו עוד שפות יהודיות וכו'. הארמית היא הרבה מעבר לכך. להשקיע בארמית, כלומר, לדבר, אני אתעסק בתרבות העברית, זה לא אמת. כי התרבות שלנו, היצירה שלנו, הספרייה שלנו, ארון הספרים שלנו, כן? הוא נוכחת בו הארמית. וכשאתה מחיה את הארמית, כשאתה משקיע בארמית, אתה משקיע בעברית, אתה משקיע ביידיש, ביידיש אגב יש מלא מובאות בארמית, ובלדינו כמובן, כן? אתה משקיע בכל, ביהודית ערבית, כולם היום מדברים על יהודית ערבית, יש חוגים באוניברסיטה, אני הייתי מדבר על ארמית כשפת תרבות יהודית, ובא להשקיע, ובא לפתוח תחום אקדמי, אם לא קיים, ואם קיים צריך להרחיב אותו. יפה, אתה יודע, יש בדיחה שחוזרת על עצמה, איך אתה מזהה אם זה אשכנזי או מזרחי, תבדוק את הקידוש שלו, אלה אומרים הגפן ואלה אומרים הגפן. איך אומרים לשון בארמית? אתה שם לי מוקש. קודם כל, אני יודע את התשובה שאתה מצפה ממני, אבל בישיבה היינו אומרים לישנה, וצריך להגיד לישנה. זה דרך אגב, עמדתי על הדבר הזה, ולא רק על הביטוי הזה, הרבה מאוד ביטויים, אפילו דבר פשוט, המילה לא. אנחנו היינו קוראים בלימודי הגמרא, בגמרא הרגילה שאנחנו לומדים, כן? היינו קוראים את המילה לא, לא. אבל זה לא לא, זה לא. כן, לא, לא. כמו בערבית, כן. עכשיו, כשיצאו הגמרות הראשונות של הרב שטיינזלץ, ונטלתי לידי את מסכת ברכות ואת הגמרות הבאות שיצאו, שלאבי זיכרונו לברכה היה חלק גדול מאוד בבניית המפעל הזה, פתאום התחלתי להסתכל בניקוד ואמרתי, רגע, מה הוא מנקד כאן? לא, ולישנה, וכל הדברים האלה. יפה. אני מאוד מודה לך, הרב, ותודה על האירוח ועל קבלת הפנים. תודה.